אמור יעד. דרום. מחשבת מסלול. יקום קיבוץ. דרום, דרום. היעד המבוקש הוא דרום. פנה שמאלה. שמאלה. בעוד 100 מטרים, פנה שמאלה. פנה שמאלה. מה שמאלה? מה שמאלה? מה מסלול מחדש? בצומת הבאה, פנה בניית פרסה. פרסה? איך פרסה? דרום, דרום. מה איבדת בדרום? מה? את ה-GPS ואני הבן אדם, ואני אומר דרום. אין קליטת לוויינים. מחשבת מסלול מחדש? את חשבי שום דבר. איפה אנחנו? יעד שדרות. היעד המבוקש הוא שדרות רוטשילד. לא! שדרות ירושלים? לא! יעד שדרות עיר דרום. רגע, פני ימין. רגע, נסענו על כביש 20 לכיוון... דרום. את לא יודעת איפה אנחנו. נו, בוא נחזור לתל אביב, אני לא יודעת לנווט פה. תעני מהנוף, תקחי קצת חופש, את לא חייבת לנווט. מה נכנס בך פתאום? מה הקטע הזה? מה אני צריכה לעשות אם לא לנווט? למה אתה מביא אותי לפה? אתה רואה שאני לא מעודכנת, אז בשביל מה להביא אותי לפה? למה? מה התעקשות? אתה רוצה לצאת? סבבה. צא. בוא נראה אותך מנווט פה. בוא נראה אם אתה לא תלך לאיבוד. בוא נראה אם אתה לא תגיע לגבול במקרה, סבבה? מה אתה הולך? מה אמרתי? מה? כאילו, איך יעזור לי? עכשיו תלווה עכשיו. אוקיי, מחשבת מסלול. אוי לא, מחשבת מסלול. תחזור, תחזור. אוי לא.